שלום, סוכנת קמילה, סוכנת קמילה, שומעת? כן, אני שומעת. יש, היה מטוף, לפני כמה שעות, שעבר מעל הכוכב, מעל העיר, והיה עליו רובוט, הרובוט קפץ לתוך העיר, אני עושה שם לך תמונה על המסך. מה אתה רוצה שאני אעשה? אני רוצה שאת תברר את המסך ותתחיל לחפש אותו, מובן? כן, אני מיד עושה את המשימה, רוצו. בהצלחה. באזור צבאי, מה את עושה פה? באזור צבאי, שימי פה מיד! שימי פה! שימי פה שנעצור אותך! תרימי ידיים למעלה ותפרקי את הרובה! תפרקי את הרובה! תפרקי את הרובה קדימה! תפרקי את הרובה! תפרקי את הרובה! תפרקי ותפרקי את הרובה שלך קדימה! לא, אל תרקי בזה, תרקי את הרובה שלך. תרקי אותו. אנחנו נראה בה. תרקי אותו מיד. תרקי את הרובה שלך קדימה וידיים למעלה. תרבי. אוקיי, אוקיי, מה את עושה פה? נו, ילדה. מה את עושה בתוך הרצפה שלי? תרקי את הרובה, שלא יהיה לך קל. מה את עושה פה? מה? הלכתי לאיבוד, לא עוד בדרך. יפת, בוא תהרוג אותי. תעזור לי! תעזור לי!
איך אני יכול לסמור? אני יכול לסמור עלייך. תבואי אחריי. בואי. טוב, תבואי אחריי. קחי את זה, ויעבור לך. בואו נתקדם, אחריי. מי? רדי פה. רדי. יעד. אדני. אדני פה. בוא תדעך לסת ואבא סיפי. כנסי לפעם. אוקיי, וואו! אני חייבת לסביר לבוס הזה. אין הבית. זוכר לסכימה לבוס. הבוס אומר, עבור. מה מסעת על הרובוט? זה דבר שהרובוט מפתח סוג של ריפט. ובר המידע שהצלחתי לסוף, חוף מה... והמידע שהוא מתכנן ללכת לגמון טילטל. באמת? אל תכף לברר מה הוא שומע בטילטל. הוא יכול לתקוף. אני שולח אותך לממציא מהאבות, מובן? מובן? כן. היי. היי. אני הולך לתקוף את טילטל. עיר מרכזית. אני אשמיד את כולה. כולל. את כל הסוכנים שלך, זה לא עושה שזה יקרה, תביא לי מיליארד דולר, או שאני אשמיד אותה. טוב, בוא תעודה שהוא שלח לי. אז תעשי למשימה. אוקיי, אני בדרך. חכי, הוא הולך להגיע כל רגע. תשמרי עיניים פתוחות. אין בעיה. אוקיי, את צריכה מאוד להיזהר, המקום מאוד מסוכן. אנחנו לא יכולים איפה הוא יכול לסוף ומתי הוא יגיע, תיזהרי. אוקיי. אוקיי, רוצפוף. רוצפוף. העיר טילטל. היום ואני, וזה סופכם! אני אספיד את כולכם, אף אחד לא יהיה חי. לא, אם זה בקופרת שלי. מה? אין לך סיכוי. תכף יש לי. תאמיני לי, לא כדאי לך להסתבך. פורטל! אביני אתה. אביני... אני אפמיד אותך. לא רק לא. אני לא... חנפים, אני ידעתי איפה אתה ביום. אני אשמיד אותך, אם זה היה הדבר האחרון שאני אעשה. אני אשמיד גם את כל החברים שלך לסבת. אתה יכול לברוח, אבל לא להתחבא. תברח. מה? נפלתי אותך. בוא. תחשיבי, אם את יורה עליי, אני יורה על הילד הקטן הזה. אני רע עליו ואני רשיני. אני רשיני, אני רע על התינוק. רק את הנפקים שלך ותבוא אליי. ברקי, זאת רשייה מיידית. אוקיי, אני בא. אני בא. יופי, תקדמי. תקדמי אליי. תקדמי אליי, ברקי את הנפקים ותבואי. בואי, אחריי. בואי. בואי, אחריי, מיד. זה לא ייגמר טוב. את לא תבואי. אוקיי. תנסי לפה. תנסי! אופה אני אורה בך. תנסי לפה. תנסי. תנסי אופה אני אורה.
תזרקי לי את הדיסק עם כל המידע על הנבחרת שלך. אוקיי, נפלא. קח, קח אותו. קח, זה כל המידע שיש לנו בנבחרת. תודה. בסדר, אני עדיין זקוק לך. אני אפנט אותך. ואת תסייתי לי. שמעת? עכשיו, בואו נתחיל להפנט. ואתה עזרי לי במשימה שלי, גם אם את עושה וגם אם לא. מי לקולי? את מאופנטת כעת. עכשיו, אני אפגע בכדור המרשן. את לא תפליחי לברוח. אני אפגע בך. פגעתי. הכדור יפתיע בקרוב. אני לעולם לא אחשיב לך. רובוט מרוסה? מי אמר אם את רוסה? עכשיו, את הולכת ללכת לבוס שלך, להגיד לו שהרגת אותי. ולהביא אותי אליו. הוא ייתן לך נקודות שהוא נמצא בהן, ואת תטפלי בו, שמעת? יאללה, בואו נפלא לדרך. היי, מפיע אותו מתוחכמה ואני עכשיו שומע ורואה מה שהיה סוכנת של הבן אדם רואה. עכשיו בוא נפעיל את הקליטה. בוס, בוס, שומע אותי בוס. אני לחדתי את הרובוט ונצלתי אותו. אם קח נקודות סיון ואני אביא לך אותו. אוקיי, סוכנת, אני הולך, שלחתי לך נקודות הסיון. הם במחשב קשר. תפעיל הדרך, שומעת אותי? כן, המפקד. בוא תקלט אותו. עכשיו יש לנו נקודות הסיום להשתלט על העולם! אוקיי. סוכנת שם על... תקחי אותי. אנחנו אני אשתלט על העולם דרכך. כן, תעזבי כל נבי עומד בדרכך. יאללה, בוא נמשיך. יאללה, מה קורה לפגים שלך? באמת! נגיד כאילו הסופנית שאני מוכנית. בוא, יש לי נפגן קלאב. בוא נעפור פה ונפלוט שוקד. כן, תפרי. לא תפרי. זה לא הפלמים. תפרי. כן. טוב. טוב, אני יורר. יאללה. תודה על ההודעה. אני עכשיו מחובב את הדברי עם הבוס. בוס, עבור! כן. סוכן כאן אמיתי לבוס! סוכן אמיתי לבוס! תומע, מתחת לאבן יפתה את המעבר הסודי למעבדה שלי. תרימי אותה. ויוביל אותך יסר. כן, בוס. גידרנו את הבוס שלך בענק. קול שלנו. הוא יכול לשמוע להמציב, זה אני דרך מחזיר הכסף לך. את היית מאופנטת עד עכשיו. כדי להפיק כאילו את עדיין מאופנטת, תביא לי אותו למלכודת שקמנו בעיר. יש כאן מפה, תני לא להרים אותה. כן, מפה. הנה, זה המקום שלו, תביא לי אותנו לשם. מה? כן, כן. עלי לרכב ונמשיך מפה. והיא לשלטון! בום יא! יאללה, תעלי לרכב. תעלי.
נוביל, יאללה. בוא נטפל בפרחה חצה עד אותו. בום! זה יהיה הסוף שלך. אוקיי, יאללה, כל כך קרובים. בוא נזוז! אל המוות של הבנות, אל הפרחה. נערוב אותו עוד היום! היום! לא יראה מאיפה בבחר. טיפלנו בו, תגיעי למשרדים שלי, עוד עכשיו, הכתובת האמיתית תסלח לי.